Perek Yud Dalet. כי ירחם אדוני את יעקב ובחר עוד בישראל, והניחם על אדמתם, ונלווה גר עליהם, ונשפחו על בית יעקב. ולקחום עמים והביאום אל מקומם, והתנחלום בית ישראל על אדמת אדוני, לעבדים ולשפחות, והיו שובים לשוביהם, ורדו בנוקסיהם. והיה ביום הניח אדוני לך מעוצבך ומרוגזך, ומן העבודה הקשה אשר עובד בך. ונשאת המשל הזה על מלך בבל ואמרת, איך שבת נוגס שבתה מדהבה, שבר אדוני מטה רשעים שבת מושלים, מכה עמים בעברה, מכת בלתי שרה, רודה ואף גויים מורדף ובלי חסך. נחה שקטה כל הארץ פצחו רינה, גם בראשים שמחו לך ארזי לבנון, מאז שכבת לא יעלה הקורת עלינו, שאול מתחת רגזה לך לקראת בואך, עורר לך רפאים כל עתודי ארץ, הקים מכיסאותם כל מלכי גויים, כולם יענו ויאמרו אליך, גם אתה חולית חמונו, אלינו נמשלת. הורד שאול גאונך, המיית נבליך, תחתיך יוצא רימה ומכסיך תולעה. איך נפלת משמיים הלל בן שחר, נגדעת לארץ חולש על גויים, ואתה אמרת בלבבך, השמיים אלה, ממעל לכוכבי אל ארים כסאי, ואשב בהר מועד בירכתי צפון. אעלה על בומות אב את דמי לעליון, אך אל שאול תורד, אל ירכתי בור. רואיך אליך ישגיחו, אליך יתבוננו, הזה האיש מרגיז הארץ, מרעיש ממלכות, שם תבל כמדבר וערב הרס, אסיריו לא פתח ביתה. כל מלכי גויים כולם שכבו וכבוד איש בביתו, ואתה הושלחת מקברך כנצר נתעב, לבוש הרוגים מתועני חרב, יורדי אל אב נבור כפגר מובס. לא תחד איתם בקבורה, כי ארצך שיחדת, עמך הרקת, לא ייקרא לעולם זרע מרעים. הכינו לבניו מטבח בעוון אבותם, בל יקומו וירשו ארץ, ומלאו פני תבל ערים. וקמתי עליהם נאום אדוני צבאות, והכרתתי לבבל שם, ושאר ונין ונכד נאום אדוני, ושמתיה למורש כיפוד, ואגמי מים, ותתתיה במטתי השמד, נאום אדוני צבאות, נשבע אדוני צבאות למור, אם לא כאשר דימיתי כן היה, אתה, וכאשר יעצתי היא תקום, לשבור אשור בארצי, ועל הרי אבוסנו, ושר מעליהם עולו, וסובולו מעל שכמו יסור. זאת העצה היעוצה על כל הארץ, וזאת היד הנטויה על כל הגויים, כי אדוני צבאות יעץ ומי יפר, וידו הנטויה ומי ישיבנה. בשנת מות המלך אחז היה המסע הזה, אל תשמחי פלשת כולך, כי נשבר שבט מכך, כי משורש נחש יצא צפע, ופריו שרף מעופף. וראו בחורי דלים, ואביונים לבטח ירבצו, והמתי ורעב שורשך, ושאריתך יהרוג. הלי לי שער, זעקי עיר, נמוג פלשת כולך, כי מצפון עשן בה, ואין בודד במועדיו. ומה יענה מלאכי גוי, כי אדוני יישא ציון, ובה יחסו עניי עמו.